ערב טוב, ערב טוב ירושלים. אתם לא יודעים כמה אני שמח לראות אתכם כאן. מניפים בגאון את דגלי ישראל. כל הכבוד לכם. ערב טוב לאלפים שהגיעו כאן מכל קצות הארץ. ערב טוב לכם, לדתיים ולחילונים, לחרדים ולמסורתיים, לתושבי הדרום ותושבי הצפון, לאחינו ואחיותינו ביהודה ושומרון. ערב טוב לכולכם. אני רוצה להגיד לכם משהו. כולנו אחים ואחיות. כולנו שותפים לדרך. כולנו משפחה אחת. ובערב הזה אני מבקש לומר לכם דבר נוסף. בערב הזה הגיע הזמן לקצר טווחים. בערב הזה הגיע הזמן לאחדות. בערב הזה הגיע הזמן לשלוק. טופז, בוא. תחזיק. הגיע הזמן לחזור הביתה. הגיע הזמן לשים בצד את כל משקעי העבר ולחזור למחנה הלאומי. הדלת שלנו פתוחה. היא פתוחה לכל מי שנבחר בקולות הימין ורוצה להחזיר את מדינת ישראל למסלול הערכי, למסלול החזק, למסלול המנצח. ולאחדות שלנו יש מטרה, היא באה לשרת את כל אזרחי מדינת ישראל, יהודים וערבים, מוסלמים ונוצרים, דרוזים וצ'רקסים, כולם, בלי יוצא מן הכלל. כשהמחנה הלאומי האמיתי מאוחד, אנחנו מבטיחים את ביטחון ישראל ועתיד ישראל. אבל כשלא היינו מאוחדים, קיבלנו את הממשלה הכושלת והמסוכנת הזאת. באנו לכאן הערב כדי להגיד לממשלה החלשה באנו לכאן הערב כדי לומר לממשלה החלשה והמסוכנת הזאת רק דבר אחד: לכו הביתה! לכו הביתה, כי אתם פוגעים בזהות היהודית של המדינה. לכו הביתה, כי אתם פוגעים בפרנסה של אזרחי ישראל. לכו הביתה, כי אתם מייבשים את יהודה ושומרון ואת ההתיישבות הצעירה. לכו הביתה, כי אתם חלשים מול איראן
ואתם חלשים מול הטרור. עכשיו, יש כלל פשוט. כשהטרור מריח חולשה, הוא מרים ראש. וכשהוא נתקל בעוצמה, הוא מרכין ראש. לא במקרה, העשור האחרון שבו אנחנו יחד, חבריי ואני כאן שנמצאים, כשאנחנו הובלנו את המדינה, זה היה העשור הביטחוני הטוב ביותר בתולדות ישראל, עם הכי פחות נפגעים. כי בשכונה שלנו אין מקום לחלשים. את החלש תוקפים, ועם החזק לא מתעסקים. זה כלל בטבע. ולכן... ישראל זקוקה לממשלה חזקה, ממשלה שתילחם בטרור, שתבלום את איראן, שתשמור על מורשת ישראל ושתציל את הפרנסה של אזרחי ישראל שנפגעה כל כך קשה על ידי הממשלה הכושלת הזאת. מי יעשה את זה? אני שואל אתכם, מי יעשה את כל זה? רק אנחנו. רק אנחנו, הנבחרת הנהדרת שנמצאת כאן יחד איתכם, רק אנחנו יכולים לעשות זאת. רק ממשלה לאומית חזקה בהנהגתנו תוכל לשמור על אזרחי ישראל, על מורשת ישראל, על מדינת ישראל. ולכן יש לי בקשה הערב. עכשיו דקה. יש משהו שאני רוצה שתשמעו. יש פה אנרגיה אדירה. אריה, אנרגיה חזקה. אנחנו מספיק ותיקים כדי לזכור, יש פה אנרגיות אדירות. ואני רוצה, אנרגיות אדירות, באמת אדירות. אתם מרגישים כבר לאן זה הולך. אבל אני רוצה בכל זאת לקרוא מכאן הערב לעוד חברות וחברי כנסת שנבחרו בקולות הימין, מקומכם בימין ולא בממשלת ההונאה הזאת. אני קורא לכל אלה שעדיין יושבים בקואליציה הזאת ויש להם לב ומצפון, חזרו הביתה, חזרו לימין. אנחנו נקבל אתכם בזרועות פתוחות, בהרבה כבוד, בהרבה הערכה. הקהל הזה יחבק אתכם, קהל עצום במדינה של מיליוני בני אדם יאמץ אותו אל לבכם. ואני רוצה להגיד בערב הזה דבר נוסף. כל הכבוד לעידית סילמן שעשתה היום את הדבר הנכון. כולנו מקבלים אותה בחיבוק גדול וכולנו מקבלים אותה בשמחה גדולה. אנשים קמו היום, אנשים התקשרו אליי ואמרו, קמנו הבוקר, מה אני אגיד לכם, שחר של יום חדש. אנשים קמו, שמחו, קמו עם אור בעיניים. עידית שבה הביתה, והממשלה הזאת צריכה ללכת הביתה. כולם יודעים דבר אחד, אפשר לנסות להסתיר את זה, אפשר בכל מיני תרגילים לנסות לעכב את זה,
אבל האמת היא פשוטה. ימיה של הממשלה הזאת ספורים, היא בסוף דרכה. אחיי ואחיותיי, אני רוצה להגיד לכם לסיום, קודם כל אני רוצה להגיד לכם שטוב להיות איתכם באוויר הפתוח. טוב לראות אתכם, טוב לראות את החיוך, טוב לראות את העוצמה, טוב לראות את הרוח שלכם. אני רוצה להגיד לכם בקרוב, ויתכן בקרוב מאוד, במאמץ משותף ובאמונה גדולה, בעזרת השם ובעזרתכם, נחזיר את ישראל למסלול של הצלחה ושגשוג, לימים של ביטחון ועוצמה. כדברי הנביא ישעיהו, נותן נשמה לעם ורוח להולכים בה. הנשמה תנצח, הרוח תנצח, ובעזרת השם אנחנו ננצח. חג פסח כשר ושמח לכולנו. תודה רבה לכם.